גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה, עם מירי סדיק. שלום וברוכים הבאים לגרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מועדון הכדורגל מכבי חיפה. ואיזה כיף לפתוח שבוע עם חיוך ענק, ירוק, כזה מחמם את הלב. בואו נתחיל. גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה. שער ראשון למוחמד עוואד וצמד של ניקיטה רוקביצה מול ביתר ירושלים, הניקו לירוקים ניצחון 3-2. רגע, עכשיו ירמוד מכניס את הכדור! עוואד! 1-1! אני רוצה להגיד שלום למוחמד עוואד. שלום. קודם כל ברכות, שער בחורה, בישול, שיחקת מדהים היום. איך אתה מרגיש עם זה? קודם כל תודה רבה. אני שמח גול ראשון בבוגרים, אבל אני יותר שמח מהניצחון. ואני רוצה להגיד תודה ענקית לקהל. שעודד אותך. שעודד אותי ואת כל הקבוצה, וזה מאוד חשוב, ודחף כל המשחק. תגידי, ואיך עכשיו אתה יוצא מחדר הלבשה? איך התחושות שם? שמחים, אבל ממשיכים הלאה, חושבים על המשחק הבא. משחק הבא מול מכבי תל אביב? כן, משחק... משחק קשה, צריכים לבוא, לעשות את העבודה. בוא נתייחס קצת היום למשחק של הנוער, אתה באת מהנוער שלנו, והם ניצחו היום. קודם כל אני מברך אותם על הניצחון, ו... אני מאחל להם בהצלחה בהמשך, גם לי, גם להם, וזה מאוד חשוב. בוא תספר לי איך התחושות, איך בכלל, איך אינטראקציה שלך עם המאמן החדש, עם לוזון? יחסים טובים, הוא כל הזמן מעודד אותנו. דוחף אותנו, אומר לנו מה לעשות, משפר כל שחקן ואת כל הקבוצה, ואנחנו שמחים מזה. והוא לא מפסיק לעודד, לכוון. אני רואה אותו ככה מהצד, על הקווים, הוא כל הזמן מדריך אתכם, הוא כל הזמן, הוא חי את המשחק, הוא חי אתכם, אתם גם מרגישים ככה? כן, אני מרגיש את זה, וכולם מרגישים את זה, וזה עוזר לנו, להשתפר, לרוץ, לעבוד. גם רוקביצה מפקיעה? כן, אני שמח בשבילו על הגולים, אבל על הניצחון, אני שמחים יותר. זה מה שחשוב, הניצחון, לא מי ששם ולא מי שמחקיע. אני רוצה להודות לך ולאחל לך בהצלחה, ושתמשיך לעשות חיל בבוגרים, ושעוד נראה הרבה ממך. תודה רבה, תודה. רגע, ומילה לאוהדים, שנייה. תודה רבה לכל האוהדים שעודדו את הקבוצה, שדחפו. זה לא מובן מעולה. תודה רבה. תודה, מוחמד. גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה. עד כאן פרק נוסף של גרינקאסט. תמשיכו לעקוב ולהזין דרך הפייסבוק, האתר והאפליקציה של מועדון הכדורגל מכבי חיפה. תודה למוחמד עוואד, תודה לכם על ההזנה. אני מירי סדיק, נתראה בפרק הבא, שרק נמשיך ככה. יאללה ירוק. גרינקאסט, הפודקאסט הרשמי של מכבי חיפה.